תודה לאורן ויוני. באירועים של המרכז לתקשורת אנחנו משתדלים בדרך כלל להציג גם את הזווית המעשית יותר, ואנחנו שמחים לארח את ציפי רוזנבלום. ציפי היא עוצרת ועורכת תוכן, בין היתר בתוכנית הישרדות ומשפחה חורגת, והיא תציג את הזווית המעשית מהשטח למה שקורה מאחורי הקלעים של, של תעשיית תוכניות הריאליטי בישראל. ציפי. היי, טוב, אני בניגוד לדוברים לפניי לא אשת מילים, לא חוקרת, אני פשוט עובדת נורא נורא קשה. לרגע לא, אתה מן הסתם הרבה, אבל אנחנו קופצים מסירות, לא ישנים, תמיד אני אומרת, צופים בתוכניות ריאליטי, מקבלים את המוצר הפחות טוב. המוצר הבאמת טוב זה מה שקורה לצוות מאחורי הקלעים. לשם אם היו מפנים מצלמות, אז היה מוצר שניתן היה... מי, לא היה צריך לדבר עליו, היה צריך לצפות ופשוט להנות או לסבול, זה נורא תלוי מנקודת המבט. ההרצאה שלי כמו האח הגדול היא בשידור חי, זה אומר מבחינתי שטיב ההרצאה תלוי בהשתתפות שלכם, אם יש שאלות או דברים תוך כדי, אני בשמחה עונה, כי מנקודת המבט שלי, אני בן אדם עושה, אני לא יודע בדיוק מה כן יודעים, מה לא יודעים, אז אני פשוט אתחיל לדבר על החוויה ועל העשייה, ואיפה שיש לכם שאלות אני אשמח אם תשאלו. נתחיל בחלק מחוויית העשייה הדומיננטי ביותר, שאת הדברים הבאמת מעניינים, אני לא אוכל לספר לכם, כי אנחנו חתומים על הסכמי סודיות. עושים פה הפרופסורים המכובדים, פרצופים של נו, הסכמי סודיות, איפה האותנטיות? גם היוצרים של קוקה קולה שומרים את המרשם בסוד, לא כי הם מפחדים שנאבד את ה... כבר לא. עדיין לא יודעים את המינונים ואת איך מערבבים את זה, כי הם רוצים שהטעם של קוקה קולה ימשיך להיות אצלהם בכיס. הסכמי הסודיות האלה זה לא כי קורה דברים איומים ונוראים ונורא לא אמיתיים או לא אותנטיים, כמו מה שדיברו פה מאחורי הקלעים, אלא כי יש כאן סודות מקצועיים, אנשים בונים מערכת שלמה שפועלת בצורה מסוימת ומביאה תוצאות מסוימות, והם מעוניינים שהידע הזה ימשיך לשרת אותם לאבא ולא את האנשים האחרים. אז זה באופן כללי מה שקורה. המון דיונים אפשר לעשות על כן אמיתי, לא אמיתי, איך הדברים האלה פועלים. שורה תחתונה, בין אם זה האח הגדול, בין אם זה הישרדות, או בין אם זה ביוטי אנד דה גיק, שעכשיו היפה והחנון, שעושה עכשיו שירות מאוד טוב לערוץ 10. שורה תחתונה, כולנו עובדים על אותו דבר. כולנו עובדים על לייצר תוכן. כולנו רוצים שהצופים בבית, בין אם בשידור חי מרכזי, ונה להתנהג בהתאם בערוץ 22, ובין אם זה בשידור שהוא כבר מוקלט, צולם ונערך בערוץ 10 של היפה והחנון, אנחנו יודעים שמה שמדביק את הצופים למסך זה עניין. שוב נאמר, נורא הפתיע אותי לשבת פה בקהל ולשמוע ניתוחים על מה עושה שידור חי, על מה לא עושה שידור חי, זאת אומרת, זה לא נושא, אנחנו לא עושים את זה בפועל בחיי יום-יום בעשייה, אנחנו תמיד מנסים איך לערב בזה עוד מדיות, איך להגדיל בעצם את המוצר, איך למצוא עוד אנשים שהתעניינו בעוד דברים דרך פנים אחרות, אבל שורה תחתונה אנחנו מייצרים תוכן. ריאליטי, בין אם הוא חיובי ובין אם הוא שלילי, לפחות הריאליטי הגדולים, כי יש כמה סוגים, אנחנו בעצם מבצעים ניסוי חברתי. אנחנו בעצם באים ואומרים, הדברים האלה קורים כל יום בחיים, בין אם במעבדות ובין אם... שאני הולכת לרעיון עבודה בכל תחום שהוא, אני יודעת שיחד איתי לרעיון תגיע מישהי שנראית טוב יותר ממני, מישהי שיש לה ניסיון יותר גדול ממני, גבר שלא ישאלו אותו האם הוא מתכנן ללדת או לא מתכנן ללדת, וכו וכו וכו, זאת אומרת גם בחיים שלנו אנחנו כולנו מתמודדים אחרי משרה אחת שאנחנו רוצים או אחרי... כל דבר אחר, אנחנו עושים ריאליטי, בעצם באו תוכניות הריאליטי ואמרו בואו נעשה את הניסוי הזה מעניין יותר, קיצוני יותר, מהיר יותר, בואו נתחרה בדרמות. אם אנחנו מסתכלים בטלוויזיה, יש לנו דרמות, הן כתובות היטב, כל שנייה משהו מתפוצץ, כל שנייה מישהו נהרג, הקולנוע התעודי נשאר באחורה, מאחורה מבחינת הדרמות שלו, בואו נייצר דרמות, איך נייצר דרמות? נעשה ניסוי. בשביל לעשות את הניסוי הזה, על כל הפקה שאנחנו רואים בסופו של יום, 20 אנשים מתרוצצים על המסך, עובדים כ-300 איש. 300 איש שבמשך 3.5 חודשים שהמשפחות האלה נמצאות, המשפחות המתמודדים, נמצאים בבית האח הגדול, 300 איש שלא רואים את האישה, לא רואים את הילדים, לא ישנים טוב בלילה, ולא כי הם יושבים וישנים, אלא כי הם יושבים ועובדים מאוד מאוד קשה.
אחרי הישרדות לצורך העניין, אני הייתי צריכה ללכת לישון לחצי שנה. זה, חזרתי להיות תינוקת, ישנתי, אכלתי גג כוס קפה אחד עם חברות, אם מישהו רוצה לדבר אותי, אני התחרפנתי מזה שאנשים מדברים איתי. כי זה מה שאתה עושה כל היום, העבודה היא מאוד מאוד קשה. טיפ עלי להסביר על תהליכי העבודה, וקצת דברים שאנחנו כן יודעים או לא יודעים על פורמטים, שמתעסקים בפורמטים שהם פורמטים קנויים, זאת אומרת פורמטים שהתנסו כבר בעולם, כמו הישרדות, האח הגדול וכל הדברים האלה, אנחנו בעצם מקבלים לידיים שלנו את מה שנקרא הבייבל. אנחנו בעצם מקבלים תוכנית עבודה. מישהו כבר עשה את הניסוי הזה לפנינו, והניסוי הזה עבד. בתוכנית העבודה הזאת אנחנו יכולים לדפדף יפה בספר, אני חייבת להגיד שאת הבייבל של האח הגדול לא קראתי, אפרופו הסכמי סודיות, אני לא עובדת בהפקה, אף אחד לא מביא לי אותו, אבל אנחנו מקבלים את הבייבל, ושם כתוב לנו שבשבוע השני ניתן יהיה לראות על המתמודדים עייפות. מאחר ובשבוע השני המתמודדים מתחילים לעייף, זה הזמן שכדאי להתחיל לעשות להם X, Y, Z כדי להעיר אותם. זאת אומרת, כל תוכנית כזאת בעצם מתבססת על הגדרות ניסוי, על מטרות ניסוי, על עכברי מעבדה שכבר ניסו לפנינו, ונותנים לנו להוציא אותם לפועל. ומאותו רגע אנחנו מכניסים צוות מאוד מאוד מאוד, מאוד גדול לפעולה. התהליך מתחיל בליהוק. ליהוק זה אחד מהחוויות הכי מדהימות, הכי כיפיות, זה הסיבה שאני במקצוע. זה אפשרות להסתכל לבן אדם שאתה מכיר אותו בדיוק 5 דקות ולשאול אותו כל מה שבא לך. את כל הדברים הכי מעניינים שלא איזה שואל פה אף אחד, איך מערכת היחסים עם בעלך? האם בגדת אי פעם בחברה טובה? כל הדברים האלה זה דברים שככה סתם בחיים הנורמליים, לא רלוונטי, לא נעים לשאול אנשים. אבל כשאנחנו נכנסים לתהליך של ליהוק, אנחנו גם רוצים לדעת שיש לנו פה אנשים שמדברים, שמוכנים להגיד את עצמם ויחסית בקלות, ואנחנו גם רוצים להכיר את האנשים האלה. לפורמט כמו הישרדות, אני ראיתי כ-2,000 איש, המלהק ראה כ-4,000. לפורמטים כמו האח הגדול, הכמויות הן אותן כמויות. ברגע שבין אם בערוץ 10 ובין אם בערוץ 2 פותחים, בעצם מודיעים על התחלת הרשמה, פותחים אתרים, האתרים האלה ביום הראשון קורסים, אנשים רוצים להופיע בטלוויזיה. מה שבפורמטים הגדולים האלה הופך את החיים שלנו לקלים, בפורמטים אחרים צריך לרוץ אחרי האנשים ולהתחנן, אבל זה סיפור אחר. מתוך כל ה-4,000 אנשים האלה שראינו, אני לא מדברת על אלה שלא זימנו בכלל לאודישנים וכו וכו, כי כל העניינים האלה זה גם תקציבים וזמן ודדליינים, שכחתי מה רציתי להגיד את זה, אבל המון אנשים, המון המון אנשים. האנשים האלה, כל אחד מהם בעצם מקבל 10 דקות. 10 דקות שיושבים שם כ-12 מלהקים, ובעצם מתחילים לסווג את האנשים האלה. וזה נכון, אנחנו רוצים להביא את כלל החברה. אנחנו באמת נחפש את העני ואת העשיר, את הדתי ואת החילוני, את השמאלני ואת הימני. אחר כך אפשר יהיה לנתח מה זה אומר על החברה שלנו ומה זה עושה. אני יודעת ששאני עומדת מול הדברים האלה, אני רוצה שיהיה מעניין. ולא רק שאני רוצה שיהיה מעניין, אני רוצה שהצופים בבית, לכל אחד יהיה עם מי להזדהות ואת מי לסנוע. אני צריכה שהאנשים בתוך הסט שלי יפעילו רגשות אחד כלפי השני, יעוררו אחד את השני, ואני צריכה שהאנשים שיושבים בבית יתעוררו להם רגשות למול העניין הזה. ועל זה בעצם אנחנו עובדים שמתחילים את הליהוק. הדפים הראשונים הם דפים מאוד בסיסיים, גיל, מראה, פחות או יותר אב טיפוס, האם הוא מתאים להיות האלפא מייל, האם היא מתאימה להיות הפמיניסטית, וכו' וכו'. ואחר כך, הערות ראשוניות של הבן אדם שראיון אותם, עניין אותי, לא עניין אותי, כן, לא, אולי. הדפים האלה עוברים למלהק, שמצמצם את האפשרויות ומצלצם את האפשרויות, ואז האנשים שעולים לשלבים מאוחרים יותר, עוברים תחקיר עומק. אמא שלהם לא מכירה אותם כמו שאני מכירה אותם. כל מתמודד שאתם... מה? אני לא מצאתי בפרידה כלום, את האח הגדול לא עשיתי. ואני באמת לא מוצאת בכלום, אבל זה כבר טעם אישי, אז... אבל מה מצאו בפרידה, אני יכולה לענות לך בלי לעשות את זה.
היא קולנית, היא בוטה, היא מעוררת אצל אנשים אורג שההזדהות מאוד מאוד גדולים, אין אף בן אדם ברחוב שעדיש לפרידה. יש מי שיגיד אני מת עליה והיא אמיצה והיא נפלאה וכו' וכו', ויש מי שיגיד מה מצאת בה היא בהמה גסה, היא זה וזה, אבל אף אחד לא יגיד פרידה היא, בסדר, אין את זה על פרידה. זו סיבה מאוד טובה להכניס בן אדם לבית האח הגדול, כי הוא מפעיל אמוציות, בין אם הן שליליות ובין אם חיוביות. כל מתמודד כזה שמגיע בעצם לשלבי גמר, וזה לא רק ה-20 שנבחרו, יש לי עליו ספר. בספר הזה בעצם יש לי טראומת הילדות הראשונה שלו, איזה אוכל הוא אוהב, מה סוג הגברים, סלש נשים, סלש יודעת מה, שאליהם הוא נמשך כדי שאני אדע את מי להכניס עוד לבית האח הגדול, או את מי לשימו לו על הזה, כדי להתחיל לייצר שם דבר עניין. הרעיון הוא שבסופו של יום, אחרי תהליך מאוד מאוד מפרך, שבאמת זה תחקירי עומק מאוד מאוד גדולים, הם נשלחים גם לפסיכולוג, כדי גם כדי שאנחנו נרגיע את עצמנו, שאנשים האלה אנחנו לא הולכים לעשות להם נזק או טראומה או כל דבר כזה, הם בריאים מספיק בנפשם כדי לעבור תהליכים ולצאת אותם בחיים, וגם כדי שאנחנו נקבל אולי עוד איזשהו אינסייט על המתמודדים. בסופו של יום פשוט מתיישבים עם תמונות, עם אפיוני דמות ומתחילים לעשות פאזל, שהרעיון הוא שניצור קבוצה מעניינת, קבוצה שבסופו של יום מישהו אחד בקהל ישאל מה מצאת בפרידה, לעומת מישהו אחר שישאל למה ג'קי המטומטם נכנס לבית האח הגדול. זאת אומרת, בתוך המנעד הזה צריך שאנשים יפעלו למול ה... כן. א', אנשים כמו בחברה, אתה יודע, אני שוב, מאחר ואנחנו לא בתהליך אודישינים פה, אבל אני חושבת שאם היינו פה מספיקנים והייתי שואל כמה אנשים פה לוקחים כדורים, כמה ידיים היו מתרוממות. זאת אומרת, זה שהמתמודדים לוקחים כדורים זה בסדר, וגם זה שהם הולכים לפסיכולוג זה בסדר. חלק מהעניין, וזה משהו שמאוד מאוד חשוב לזכור, שמתעסקים בתוכניות ריאליטי ובכלל בתוכניות טלוויזיה. אנחנו... מה? מי מדבר שם? אנחנו עושים... תוכנית טלוויזיה, אנחנו רוצים שהצופים בבית יענו, אנחנו רוצים, אני כאילו פחות, כי אני לא רואה אחוזים מהרווחים של קשת, אבל קשת אני מניחה רוצים להרוויח כסף וזה בסדר, אבל אנחנו עדיין אחראים לשלומם של המתמודדים, זאת אומרת, מאוד מאוד פשוט לא ייתנו לאנשים למות, הם גם יראו רופא אם הם צריכים, ואנשים ממשיכים לחיות, אם בן אדם הוא על כדורים לפני שהוא הגיע לבית האח הגדול או להישרדות או לכל דבר אחר, הוא גם ימשיך לקבל את הכדורים שלו בזמן הצילומים עצמם. התחקיר לא בא ואומר, שום פסיכולוג בכלל לא יגיד לבן אדם, אתה נורמלי 100%, אין לך שום סטיית תקן כזו או אחרת, כי יש הגדרה של מה זה נורמלי. פסיכולוג צריך לבוא ולהגיד לנו, אתה... לא נהרוס אותך נורא בקלות, אתה לא על סף לחתוך את הורידים ואני זו שעלולה לעשות לך את הפוש האחרון כדי שתגיע לשם. זה בערך המנעד. כן. לשחק מה? תראו, הדוגמה שנתנו פה על שר, שהוא דיבר על הצבא, ופעם הוא אמר שככה ופעם אמר שככה, זה לא עניין של לעבוד עלינו, לא לעבוד עלינו. שר הוא חרטטן, ואני אומרת את זה כמישהי שלא עבדה בזה. חרטטן. בן אדם שמספר סיפורים, בן אדם שמעמיד זה. האופי הזה עובר, זאת אומרת, שר נבחר שוב, אני לא ליהקתי ולא, זאת אומרת שזה לא יהיה, פתאום מישהו יגיד, ההפקה אמרה לשר שהוא נבחר כי הוא חרטטן, לא עבדתי באח הגדול ואין לי מושג. אבל דמויות לא משקרות, אנחנו עוברים איתם תהליכים כל כך ארוכים לפני שהם נכנסים, לא משנה לאיזה, הם צריכים לבוא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. והם עוברים מבדק כזה ומבדק אחר, והם מתיישבים עם התחקירנית לשלושה ימים רצופים כדי שהיא תעשה להם תחקיר. אופי יוצא. לא רק שאופי יוצא, הם במקומות שיש חשד או לא בטוחים, מדברים עם משפחה, מדברים עם חברים, אנחנו יודעים מי הבן אדם. בכלל, סך היכולות של בני אדם להעמיד פנים הוא מוגבל. את יכולה שעה, את יכולה שעתיים, את יכולה שלוש, אם הצחקנית מופלאה, גם יומיים. בסופו של יום יש גליצ'ים, האופי האמיתי שלנו יוצא. אנחנו לא באמת מסוגלים להעמיד פנים. עכשיו, גם בתוך תהליך של ליהוק, יש אכזבות. זאת אומרת, האם זה 100% חסין מטעויות? לא.
אני יודעת על דמויות שלקחתי, ציפיתי שהם יהיו X והם יהיו Y. אני חייבת להגיד שזה המיעוט של הדמויות. זאת אומרת, בסופו של יום בני אדם הם בני אדם. מי שרואה במהלך החיים שלו 4,000 איש, וזה רק להפקה אחת, לפני זה כ-1,000 ומשהו משפחות בשביל משפחה חורגת, ולפני זה, זאת אומרת, אתה מזה מאוד מהר אנשים. לאט לאט אתה מפתח משהו שקשה להכיל אותך בשטויות, במילים יפות. כן. יש אינטרס עמוק, סמוי, מעבר לרצון לפרסום, שכל כך הרבה אנשים רוצים להתקדם? אני טוענת, תראה, כשהתחלתי לעשות ריאליטי, היחס שלי היה מאוד אמביוולנטי לאנשים שהולכים לריאליטי. זאת אומרת, אני חושבת שכן נכון להגיד שהמחנה המשותף של כל מתמודדי הריאליטי לדורותיהם ולעתיד וכו וכו, זה שהם מוכנים להופיע בטלוויזיה. זאת אומרת, מי שלא מוכן להופיע בטלוויזיה לא מגיע לראות ריאליטי. בתוך המוכנים יש כאלה שיעשו הכל בשביל להגיע, אני תמיד מספרת שיש לי... כשעשיתי את משפחה חורגת, הגיעה אישה נפלאה עם שלוש בנות, מצב כלכלי מאוד קשה, הם היו דמויות נפלאות, התחלתי לעשות אליהם תחקיר על המצב הכלכלי, גילינו שאנחנו כתוכנית טלוויזיה לא יכולים לעזור להם, ובכאב לב, כי נורא אהבתי אותה, והייתה נראית לי מקסימה, והייתה נראית לי כאילו היא מגיעה לתוכנית, כי באמת היא רוצה לשפר את מצבה הכלכלי, ואיך אני אומרת לה לא. אחר כך עשיתי, הייתי אחראית על עוד תוכנית שקראו לה לא משנה דייט משפחתי, והגיעה לשם עם שלושת בנותיה כדי שימצאו לה שידוך. וכשעשיתי את האודישנים להישרדות, הגיעה גם לאודישנים להישרדות. אז היא רוצה להופיע בטלוויזיה. בתוך המנעד הזה של בן אדם שרוצה להופיע בטלוויזיה, כן היה עוזר לה לחיים להיות במשפחה חורגת, כי הייתה מקבלת כלים, וכן היה עוזר לה גם להיות בהישרדות, כי יש כוח לפרסום ויש כוח ויש כוח בסיכוי לזכות במיליון שקל. זאת אומרת, אני לא נכנסתי איתה אם העולם לא הגיע אצלי לשלבים מאוד מאוחרים, שאני אוכל לנתח את דמותה לדקויות, אבל בהחלט המכנה המשותף של כל האנשים שמופיעים בטלוויזיה זה שהם מוכנים להופיע בטלוויזיה בטווחים שונים. זאת אומרת, יש אנשים שההפקה רצה אחריהם. שלי חסר דמות, שאני רציתי להישרדות נכה. אני רצתי אחרי נכים. זאת אומרת, וגם מי שבסופו של יום הגיע אצלי בעונה זה היה חנוך, הוא עדיין היה מוכן להשתתף בתוכנית טלוויזיה. זאת אומרת, זה בסופו של יום כל מי שמופיע על המסך רצה להשתתף. ואני חייבת להגיד שלי פעם היה איזו ציניות על העניין הזה, זאת אומרת, הרצון הזה להיות בטלוויזיה. היום אני מבינה שהחיים מורכבים קצת יותר, ויש בזה גם המון אומץ והמון עניין. זה בסך הכל גם קבוצה של אנשים שאומרת, זה אני. תאהבי אותי, תסנאי אותי, תצחקי עליי, תחשבי שאני מטומטמת. ממש לא מזיז לי מה את חושבת, כי זו אני. וזה איזשהו כוח שאני חייבת להגיד שיש להם ולי אין. אני שימי עליי עכשיו פה מצלמה, ואני ישר מדברת בשקט ויושבת שלא לזוז יותר מדי. ובמובן הזה אני חושבת שעוד פעם, כמו כל אמירה בחיים, זה מורכב. בחלק מהם אני חושבת שזה מחוסר מודעות, אחרים זה מהמון מודעות והמון הבנה של מה שהם עושים, וזה מה שהופך את העניין הזה לנורא מעניין. א', אשרי המאמין שבאח הגדול אין עריכה. זה יפה. לא, לא, תראו, זה שני פורמטים שונים לגמרי, והחוכמה להמציא פורמט זה קשר בין המדיה שבה היא משודרת, האופן שבה היא משודר, לבין התוכן שלה. לא סתם האח הגדול שבכלל בוחן משהו הפוך מהישרדות, לא ניכנס ל... האח הגדול בוחן מה קורה שמשעמם לך, הישרדות בודק, מה קורה שלא משעמם לך, כאילו שאתה כל הזמן צריך לפעול, זאת אומרת, זה בעצם היה גדול. ואפרופו, איך משדרים את זה, מזה גם נובע הפורמט. באח הגדול לא סתם, למשתתפים בבית אסור לעשות אינטריגות. זאת אומרת, אסור להם לדבר את מי הם הולכים להדיח. מעבר זה שאת כצופה בסוף קובעת מי הולך הביתה, להם בכלל אסור להגיד, כי אחרת את תדעי מראש מי הולך הביתה. ואז לא יהיה לך מעניין לצפות. זאת אומרת, באוף... השאלה שלי, אם באמת... פו,
אחותי, אז מי שהם נמצאים בתנאים האלה, אני עכשיו בשיא הדיכאון, כי סוף סוף נשקלתי לפני כמה ימים, ושחזרתי מהישרדות רזונת, אני כבר לא. אז כאילו, זה לא רק שהם... תודה. לא, אני אומרת, זה... הם לא אוכלים, הם לא שותים, עננת הסירחון שעולה מהם, שאתה מתקרב אליהם, זה פשוט בלתי יתואר. שישבנו במשרד לפני שיצאנו לצילומים, אני הייתי מספיק עיני עם כל המתמודדים להגיד להם, אני לא מבינה למה אתם הולכים לעשות את זה. כי אנחנו לא ניתן לכם אוכל, אנחנו לא זה, אתם תהיו רעבים, אתם תגיעו למצב של תת-תזונה, נתקע לכם אינפוזיה, נשאיר אתכם בחיים. אנחנו שוב, אנחנו אחראים להחזיר את כולם בחיים, אבל מעבר לזה הם לא מקבלים מההפקה כלום. הכוח של עריכה במובן הזה, וזה גם אתם רואים בהבדל בין צפייה בערוץ 20 לבין צפייה בשידור של האח הגדול, זה לא עניין, אני יודעת שאוהבים לדבר על מניפולציות ועל להוציא דמויות, ואני גם לא, זאת אומרת, יש עניין של להפעיל אינטליגנציה שאתה עורך, אבל באופן כללי אני לא יכולה להוציא דמות שמעולם לא הרים הכל כדמות צעקנית, ואני לא יכולה... לא יודעת, להגיד על מישהו שהוא רצה להדיח את מישהו כזה וכזה, אם הוא לא אמר את זה, כי אין לי אמצעים לעשות את זה. זאת אומרת, הדברים קיימים, גם אם תיקחו את החיים שלנו ביום יום, אני רוב החיים משעממת. כי אני קמה בבוקר, ואז לוקח לי רבע שעה עד שנזה, ואני מצחצחת שיניים, ואם אני אתחיל עכשיו לתאר לך את כל הפעילות הזאת שלי, את תנחרי על הכיסא. אבל אם אני אגיח שאני קמתי יום בבוקר, ואחר כך רצתי לחדר יולדות, כי אני מצלמת עכשיו סדרה על יולדות, וזה, והתינוק פג, הסיפור החיים שלי יהיה לך יותר מעניין. עריכה לוקחת ומתמצאת החוצה את כל הרגעים המשעממים, ושמה היילייט על הרגעים המעניינים, ואז במובן זה אנשים אומרים, זה ערוך, זה אמיתי, זה לא אמיתי, זה אמיתי. לא ממציאים חומרים. הם חוו שם את כל הדברים האלה, בן אדם שאמר שהוא שונא מישהו, אמר שהוא שונא מישהו, אחרת לא היה לי את זה בחומרים כדי לערוך אותם. אז במובן הזה, זה האמת. אני לידי, אני לא מדברת על סקס. מה הקורות? מי היה החצוף בצד שמאל? לא נחזור על מה שהוא אמר, יש דברים שהסאונד לא נאה להם. מה הקורות? אני למדתי קולנוע, והגעתי לזה דרך זה אני באופן ספציפי לא נתנו לי לביים, אז כתבתי תוכנית טלוויזיה, אז עוד לא הבנתי שיש ערך ללכתוב תוכנית טלוויזיה, רק רציתי שיתנו לי לביים, וכך התחלתי ליצור פורמטים ולערוך תוכן, אבל כל אחד מגיע לזה ממקום אחר, אז קצת קשה לי לענות על זה. יש לי שאלה, מה הרבה בספרות שכאילו בגלל עניינים כלכליים, תוכניות ריאליטי הם הרבה יותר זולות, אבל לפי מה שמסתבר, שאת אומרת 300 איש מעורבים, לא, א' זה לא כל כך זול, זה תוכניות מאוד יקרות, השאלה בפרופורציה למה. דרמות עולות המון המון כסף. התוכניות ריאליטי בסך הכללי שלהם עולות אולי יותר כסף, אבל הן מחולקות להרבה יותר פרקים ומחזיקות יותר זמן. כלכלית, כן, כן, כלכלית תוכניות ריאליטי יותר משתלמות, למרות שהן תוכניות מאוד יקרות, זאת אומרת, זה לא מהתוכניות הזולות על לוח השידורים, אבל למול מה שהן נותנות, כמות הזמן, כמות הרייטינג, כמות הפרסומות, הן בהחלט משתלמות. מי שרק? אבל נו, את הצבעת יפה. זה טישו? כאילו, לא בשרבול, אף פעם. והשאלה היא באמת, מה הערך של הדברים האלה? כי גם אם הדבר מתחיל כתהליך נכון ואמיתי, הסיפור בסוף לא מוכר. הוא לא נשמע אמיתי, הוא גם לא מעביר את המסר הזה. א', לך. זאת אומרת, איכשהו הסיפור הזה מוכר כבר 5 עונות, ואנשים עושים. אני אגיד לכם, באופן... אני פחות יענה מעכשיו, וגם אם אתם רוצים שאלות, פחות, לא, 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 אז, רגע, דבר שאני פחות יענה אחר כך על שאלות ספציפיות, סתם כדי שלא זה, באופן
כללי מה שקורה במשפחה חורגת או בסופרנני או בכל תוכניות הקואוצ'ינג למיניהם, יש כאן כן, בניגוד לריאליטי, הישרדות וכו' וכו', יש כאן כן יותר אחריות הפקתית. ברוב המקרים המשפחות האלה ממשיכות לקבל על חשבון ההפקה טיפול של עוד כמה חודשים כדי לשמר את המצב. מה שאנשים שלא חוו צילום טלוויזיוני, שצילמו אותם, לא מבינים, שמצלמה עלייך, זה 1,000 מאמנים שיושבים ודוחפים אותך. התהליכים באמת קורים יותר מהר מתהליכים שקורים בלי מצלמה. זאת אומרת, יש משהו שברגע שאתה מתחייב, ולא רק מתחייב, כמה פעמים אני אמרתי לעצמי, אני היום יום ראשון, זה היום הקבוע של היום, אני שומרת דיאטה, ותחשבי מה היה קורה עם אחרי אמירה כזאת, היא הייתה מלווה אותך מצלמה, והיית רואה שכל עם ישראל רואה אותך, כמו שאני היום תקעתי מלא ואף לימן, כי זה מה שההפקה נתנה ביום צילום. עצם העובדה שהמצלמה נמצאת דוחפת מאוד מהר לתהליכים, ודוחפת מאוד, הרבה יותר מהר ממה שקורה לנו ככה סתם בתהליכים, לעמידה במילה שלנו, לתשומת לב, ואני לא אענה יותר על שאלות פרטיות, כי אחרת אנחנו נמשיך ללהג באמת איזה. אחרי תהליך הליהוק, שבסופו של יום מיוצבים לנו בעצם 20 אנשים, עוד פעם כל פורמט בערך והסטגל שלו, בעצם מתחילים לייצר את ה... למצב את האנשים למול הליינאפ שיש, ובכמה מילים הליינאפ ואפרופו התערבות הפקה ומה כן ומה לא, לפני שיוצאים לצילומים, כבר לפחות חודש, חודש וחצי לפני, אנחנו יודעים איזה משימה נעשה באיזה יום ומה יקרה. את הדברים האלה עולים כסף, לוקח זמן לבנות אותם, התוכנית צילומים קיימת הרבה הרבה זמן לפני, שום דבר לא חקוק בסלע, אחת לקורא אסון, מישהו נפצע, לא יודע, דברים כאלה, אפשר להוריד במתח את הגובה של המתקן. אבל באופן כללי, ברגע שמצבנו קבוצה, אנחנו יושבים ובודקים את המשחקים ומתחילים לראות מה המשימות שאנחנו יכולים לעשות כדי להבליט את הקונפליקטים שבשבילם הבאנו את האנשים האלה. משימה כמו מי שמאשן, מישהו צריך לעמוד ולנפנף מעליו, היא משימה שנכתבה מזמן ואמורה הייתה להציף אופי של כמה דמויות. ברגע שמתחילים הצילומים, קורא הנס ויש שם היפוך תפקידים בעיניי, שהוא היפוך תפקידים מאוד מאוד מעניין, עד הצילומים, התוכן וההפקה, אנחנו המלך. אנחנו מסתובבים וכל האנשים נורא רוצים להשתתף בתוכנית ואנחנו נורא חשובים כי אנחנו אלה שמחליטים כן או לא. מהרגע שהתחילו הצילומים, מי שהופך להיות חשוב זה המתמודדים. לא כי הם הופכים להיות סטארים, אלא כי בסופו של יום התוכנית תהיה טובה או לא טובה אם הם יביאו או לא יביאו את עצמם. ובהקשר הזה זה באמת את עצמם. האנשים האלה נבחרים בגלל מי ומה שהם, בגלל מי ומה שהם מייצגים, ובגלל איך שהם מייצגים את מה שהם מייצגים. ומאותו רגע, כל העבודה הופכת להיות לתת להם לעשות את שלהם בלי להפריע. ובהקשר הזה יש חוקים מאוד בסיסיים שלא מדברים איתם, למרות שהם רואים הרי, הם רואים בני אדם אחרים גם לא הכעס, כי צריך להחליף להם סאונד וכי צריך לראות אותם רופא אם הם נפצעו ואלף ואחת דברים. המון חוקים של שמירה, אנחנו לא מפטפטים איתם, אנחנו לא חברים, אף אחד מבחוץ לא מתחיל להכניס לתוך הבית סיפורים אישיים. הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה שבמקום שזוג מתמודדים, שהכנסנו אותם יחד לחדר בשביל להתאהב אחד בשני, יתאהבו באיזה איש הפקה שבמקרה חלף לו מאחורה. זה קצת יערוס לנו את התוכנית. ולכן בהקשר הזה יש חוקים מאוד מאוד ברורים כדי לשמור על הסטריליות הזאת, כדי שהם ישמרו בתוך בועה שלהם. והסיפורים עוד רבים מנסור, אבל נראה לי שתם זמני, שאלה אחרונה, מישהו, משהו? מה? איך את מסתכלת על זה כיוצרת, על הטרנד, שאת מתחילה לראות שהם מתפתח, הכללי של תוכניות ריאליטי, זה משהו שמדאיג אותך? א', זה משהו שמפרנס אותי, תודה לאל. לא, אני צוחקת. אני בכלל בן אדם שמאמין שלכל דבר בחיים יש טוב ויש רע, יש יתרונות ויש חסרונות. אני יודעת להגיד ששאני נכנסת, ואני לא יכולה לדבר על ריאליטי בכלל, שאני נכנסת לחדר העריכה, או שאני בוחרת מתמודדים, או שאני כל אחד מחות, אני עושה את זה תחת אחריות. אני מסתכלת על עצמי, אמרת עצמי, האם אני אוכל לחיות עם זה
משפחה חורגת, יש לי חומרים שאחת מהמשפחות מיני הזה, שיש לי שם חומרים שלא הכנסתי לעריכה, כי אמרתי לא פייר שהילד הזה יראה את אבא שלו ככה. אבל זה אני. מצד שני, אני חושבת שכמו שאמרו פה, זה תוכניות שמעוררות המון המון דיאלוג. משפחה חורגת יצרה שיח על כסף, אנשים יצאו ממינוסים, ומשרד הרווחה הקים איזשהו זה עם עובדים סוציאליים שעובדים כמו משפחה חורגת. האח הגדול מעלה דיונים שאני חושבת שבחברה, אני חי היום בתל אביב, זו חברה משועממת, לא מזיז לה מצב הפוליטי, לא מזיז לה מה קורה, פתאום מתחילים דיונים. דיונים על שמאל ועל ימין ועל מזרחי ואשכנזי וכל הדברים האלה, ולטוב או לרע אני חושבת שמה שקורה בתוכניות הטלוויזיה, לי שכבה עם מתי, לא יודעת, הנשיא הנס זה, אני הייתי מצנזרת יותר את מה שקורה במציאות ופחות את מה שקורה בתוכניות הריאליטי, ואז היה מצב יותר טוב. תודה. תודה רבה ציפי, תודה רבה לכולכם, ערב טוב.